היי, שלומי קוריאט, אני נמצא פה בסטודיו במה, וככה נתבקשתי על ידי אופיר רוזן, מנכ"ל הסטודיו, איך נקרא, לתת לכם טיפ על אודישנים, ומה שנראה לי טיפה בעייתי, כי בסופו של יום, כשאתה מגיע לאודישנים, הכל משתנה, כל מה שחשבת, איך שבאת, איך שהתנהלת, הכל שונה, הדינמיקה של אותו רגע היא מה שמכריעה את העניין. אבל אם יש דבר אחד שאני יכול להגיד שהוא חשוב ביותר, זה המוכנות. לבוא מוכנים. כי אתה לא יכול לשלוט לא ברגש, ואתה לא יכול לשלוט לא בלחץ ולא כלום, אבל אתה כן יכול לשלוט בכמה אתה מוכן, בכמה אתה יודע את הטקסט, בכמה חזרת עליו, בכמה עבדת על זה בבית לפני שהגעת לאודישן. ברגע שאתה בא מוכן, 50% מהעבודה כבר בכיס שלך. מפה ואילך, לחץ, עניינים, זה באמת, קחו איזו נשימה עמוקה ותיכנסו לזה ותזכרו שמיד אחרי האודישן לא קרה כלום, אתה חוזר לעולם הרגיל, ומי שיושב מולך זה אנשים שלא יודעים הרבה, תאמינו לי, הם לא יודעים בדיוק כמוך שאתה לא יודע כלום, הם מחפשים בדיוק את מה שאתה רוצה לדעת. אז תבואו מוכנים, זה הכי חשוב.